היום במדינה שלנו זה קשה להיות בלי אקדח, אני חושב. רכשתי נשק לפני חצי שנה, 8 חודשים. חבר המליץ לי על משה, כמובן, והגעתי לכאן. אני מאוד מרוצה מהקורס. הקורס נתן לי יכולת תפקוד עם הנשק, להכיר את הנשק במצבים של תקלות, התקלות, איך להתגונן, מה לעשות. זהו, הוא תרם לי המון, הקורס הזה, ואני מודה גם למשה הנוכחי וגם למשה החבר ששלח אותי לכאן. כשהגעתי לכאן לא ממש הייתי ככה, היה לי חתיכת ברזל, ועכשיו אני מרגיש הרבה יותר בטוח, יודע לתפקד, יודע להתנהל עם הנשק. מי שמתלבט, אז כדאי לו להפקיד את הנשק בחזרה, או במשטרה, או להחזיר אותו. זה קורס שהוא מומלץ מאוד, משה הוא בן אדם זהב, מדבר בגובה העיניים, מדריך בגובה העיניים. מאוד נהניתי, ואני אגיע לקורסים הבאים. אני לא יודע אם זה יהיה בתקופה הקרובה, אבל בעזרת השם אני אגיע, בטוח.